محمد عمار ما لقيت الخط. انا يشوف وسط عمار دروزي شوف رجع ما اليوم بدي لي مع يوم مش لانه يوم يوم النوعر دروزي بسينو زي بدايه الكرمل لدرجه كانوا راحوا تانو نحن مسايمين ببيت يد لبنان ما زلت عدل سعده من دخلت اليشوب عند بيت يد لبنان ما زلت تورم ما زلت تورم زي مياخد את החבר'ה שלנו מגיעים מכל היישובים, מכל היישובים הדרוזים. ילדים מכירים אחד את השני, חניכים מכירים אחד את השני. עושים יום של היכרות, יום של כיף, שמסתיים בחתונה פולקלורית דרוזית. ותפקיד של התנועת נוער הדרוזית היום היא לקרב לבבות בין החניכים הדרוזים, להכניס קצת מורשת דרוזית, ואהבת מולדת. זה חלק מהפולקלור שלנו של הדרוזים, דווקא זה גם תרבות. לעשות דווקא זה חלק מהתרבות. גם ילד צריך להתפרק. לשבת מול המחשב, זה לא התרבות. התרבות לבוא וגם לעשות דווקא, גם לעשות את התרבות הדרוזית, גם לצעות בתוך היישוב, גם להכיר את היישוב, גם להכיר ילדים אחרים. זה תרבות, כן. זה חלק מהתרבות. עכשיו, רגע, אז איך הקשר שלכם אתם כנוער דרוזי, בנים בנות עם המכללה קדם צבאית? אנחנו, אין לנו קשר עם המכללה קדם צבאית. פשוט המכללה קדם צבאית נמצאת ביד לבנים, ואנחנו מגיעים לכאן והם מארחים אותנו כאן אצלם. תודה רבה. בבקשה. קוראים לי סמי. מאיפה אתה? אני מכפר מע'אר. היום ליווית את כל הצעדה? כן. איך היה? היה בסדר. כיף. אתם באתם מבני נוער ממע'אר? כן. כמה אנשים באו? קבוצה לא רעה, בסביבות 20, משהו כזה, לפחות. כולם דרוזים או שגם לא? לא, כולם דרוזים. כולם דרוזים. עכשיו, ומה, והצעדה הזאת תורמת משהו? תורמת לפולקלור שלהם, שלנו, של העדה. עכשיו כמה, הרבה קילומטר צעדו? כמה קילומטר? לא, פחות משני קילומטר. כן, לא... עכשיו, אתה מתעלם גם לאתר שלך, תגיד איך קוראים לאתר שלך? קוראים לאתר שלי זה 5star, www.5star.co.il. מה הוא כותב? כותב על כל החדשות, והוא פורטל של אינדקס אתרים בערבית, שהוא דרכו אתה יכול להיכנס לכל האתרים שנמצאים בסביבה, מכל הקטגוריות, מכל הדברים, ודרך לחצה אחת אתה נמצא בתוך האתר הזה. אוקיי, תודה רבה. בעד מה.